שלום, סימן טוב. שלום. שלום, אדוני. אתה שלום אביו של סמל אלמוג שלום, זכרונו לברכה, נכון. שנפל בקרב ברפיח בשבוע שעבר. קודם כל, אני משתתף נכון. בצערך, אנחנו שולחים תנחומים מקרב לב. אבדה קשה, גיבור ישראל. לצערנו, אירוע מאוד קשה. ספר לנו מה אתם יודעים על התקרית ברפיח. נכנסו לבית ממולכד, שברגע שנכנסו הראה פיצוץ, השאר היסטוריה. ספר לנו על אלמוג. אלמוג היה ילד חייכן, שמח, מאושר, שמאוד אהב את מה שהוא עושה, והוא תמיד רצה לעשות אותו הכי טוב שאפשר. כן. איך הוא הרגיש לקראת הכניסה ללחימה? הוא מאוד התרגש, הוא חיכה לזה, הוא ציפה לזה. בשביל זה הוא אומר שהם התאמנו ועשו את הכל. כמה חודשים הוא לחם ברצועה? מתחילת המלחמה? לא מתחילת המלחמה, כי הם התגייסו רק באוגוסט, והם היו באמצע הכשרות. זה היה הגיחה השנייה שלו לעזה. כן. אתם החלטתם המשפחה לתרום את איבריו, להציל חיים של אחרים. נכון. ספר לנו על זה. מי שמכיר את אלמוג היה יודע שהוא היה עושה את זה לבד. הוא היה נותן את כל כולו למי שרק אפשר. הוא ילד של נתינה, הוא היה נותן מה שרק אפשר בלי לבקש כלום חזרה. והיום התבשרנו שאחד ממי שקיבל את האיברים, הוא אתמול התבשרנו שהוא נפטר בבית החולים. ואני מפה שולח תנחומים למשפחה. כן. ומחזק את הפצועים. יש איזה מסר שאתה רוצה להעביר דרכנו? אולי לצופים, אולי למקבלי ההחלטות, אולי ללוחמים בשטח. משהו שהיית רוצה לומר? ללוחמים בשטח שימשיכו את העבודה שלהם, והם נפלאים. ואני גאה בהם אחד-אחד, כאילו מהילדים שלי, ושישמרו על עצמם כמה שרק אפשר. ושאף הורה לא יהיה במצב שלי יותר. סימן טוב, אנחנו שולחים חיבוק גדול למשפחה. מודים לך גם שמצאת את הכוחות לשוחח איתנו הבוקר. ורק לחבק ולומר תודה, והבן שלך הוא גיבור ישראל. אנחנו נזכור אותו. תודה שהיית איתנו, תודה.